אני רוצה לדבר על הסרטה. והבתים מלאים מכל טוב. אחד היה בא לשני, אחד היה מבקר. אמא שלי ביום שבת מתה מסרטו בית. כל עד הבוקר הולכת לבקר. האמא שלה, הדודה שלה, אני, הבאות הנשיאות. כל השבוע בבית יום שבת הייתה מסתובבת. עד שהבת צריך להגיע מבית כנסת, הייתה באה. זרה. אמא, תשמע, אני שואלת אותה. בוקו מוקלט מופן תפונים. אמא, תפונים, שירי, שירי, שירי. ישראל. אבא שלה במרוקו. איפה במרוקו? איפה שהדודה מתפונת, שאני קבורה. בגימלי? איפה שסבתא שלי. כן. אני הייתי שם, לא ראיתי אין שמות איתו. לא היה כמו פה. מה? באמת, אם זה שיש מניעה, לא היה כמו פה, לא עכשיו. הכל מלא קוצים. עכשיו יש אנשים שנמין שדם. לא נכון, אבל בקזבלנקה היה בית פרות חדש ובמרקש משפצים, שמור, כן. עכשיו רוצים לשפץ בבנים אליי. אז אני רוצה איך קוראים לאבא שלה שתגיד שאנחנו אולי נעשה שמות של כל מי שקבור שם. נימון. נימון מה? אלבס. נימון אלבס? כן, ושרה אלבס גם אשתו של אחיה. אשתו של אחיה גם בבנים אליי? כן, במיריאם אלבס, ואיפה עומד אותה שנייה, אמא? שימי אלבס. איזה בנות של הדוד שלי, עיניים כחולות. מה, אבל מה, הן נפטרו צעירות? ככה, אבל הן תשעה, מהר להרג אותן. צעירות? כן. אחד הייתה נשואה, השאירה, ואני חדו אותה בעצם.